היום אני אלמד איך להפוך את הכתב שלכם לפונט. את זה למשל אני הצבתי בקנווה, ואני יכולה להשתמש בפונט שלי גם בוורד, באקסל, באוטלוק, בכל תוכנות האופיס. כדי ליצור את הפונט מכתב היד, צריך כמה דברים. צריך מדפסת, חייבים, צריך זמן פנוי, כי זה לוקח זמן, לי זה לקח כמה ניסיונות עד שהגעתי לתוצאה הרצויה. צריך סורק, ואם אין לכם, אז אפשר להשתמש במצלמה של הטלפון. וצריך טוש, אוקיי? טוש למשל, טוש ארטליין. טוש לא מחיק. אבל לא עת רגיל, כי זה דק מדי. אז בואו נתחיל. כרגע אני באתר שבו אני עושה את כל התהליך. אני אשים לכם כמובן את הקישור למטה בתיאור. ואם נגלול כלפי מטה, אז כתוב לנו כאן שאתם יכולים להפוך את כתב היד שלכם לפונט. וזה ממש מגניב וזה מאוד מאוד פשוט. וכל מה שצריך לעשות זה ללחוץ כאן על הכפתור הסגול Get Started for Free. וכאן תרשמו את המייל שלכם ותבחרו לעצמכם סיסמה. מסמנים פה בריבוע, מסמנים שאתם לא רובוט, ולוחצים כאן על הכפתור הסגול של סובמיט. ואחרי שנרשמתם, תעברו למייל שלכם ותקבלו מייל כזה. ופשוט תלחצו כאן ותאשרו את ההרשמה. אני כבר ביצעתי את כל התהליך הזה, אז אני פשוט לוחצת כאן על לוג אין, כי אני כבר נרשמתי. אז ההרשמה היא חד פעמית. אחרי שאתם נרשמים, ואתם רוצים להיכנס שוב לאתר, אז אתם פשוט עושים כאן למעלה לוג אין. כרגע אני אמלא את הפרטים שלי ואני אכנס. זה מה שמופיע לנו אחרי שנכנסנו, עם המייל והסיסמה. אז יש לנו כאן את כל הפעולות, את כל השלבים של התהליך. השלב הראשון הוא ליצור לעצמנו תבנית, ולהדפיס אותה במדפסת. אז אנחנו לוחצים כאן על Create a Template. עכשיו, כאן אצלי, בגלל שאני כבר עשיתי את התהליך, אז אתם רואים כאן את כל האותיות בעברית וגם כמה סימנים. אבל אצלכם אתם לא תראו את זה, ומה שאתם צריכים לעשות זה לעבור כאן בצד, לתיבת החיפוש, ולהקליד כאן היברו. וללחוץ כאן על היברו. ואז תקבלו את כל האותיות של א'-ב', אצלי מופיעים גם הסימנים והמספרים האלו כי אני כבר הוספתי אותם. כי אני רציתי שהכתב שלי יכלול גם מספרים וסימנים. אז כדי להוסיף תווים נוספים חוץ מהאותיות, לוחצים כאן על האפשרות הזאת. וכאן אנחנו יכולים להוסיף, פשוט לבחור ללחוץ על הריבוע הרצוי, וזה יתווסף לאותיות שלנו. כל מה שמופיע באפור אני כבר הוספתי. וכל מה שבלבן אני יכולה להוסיף. בואו נראה דוגמה. אני אקח את הסימן הזה. תסמנו את מה שאתם רוצים להוסיף. אז אם נסתכל כאן, נוכל לראות שהסימן שהוספתי מופיע כאן. אם אנחנו רוצים למחוק סימן מסוים, אנחנו מסמנים אותו ועושים delete. חשוב לבדוק טוב בשלב הזה, כדי לחסוך לכם עבודה אחר כך. תבדקו שהכל מופיע ושכל הסימנים והכל נמצא כמו שאתם רוצים. בשלב הבא אנחנו עושים כאן דאונלואוד, אנחנו מורידים את התבנית. אנחנו בעצם מדפיסים את כל מה שמופיע לנו כאן במדפסת. בגלל זה אמרתי שחייבים מדפסת. כאן אפשר לתת לזה שם. אני ארשום למשל תבנית לפונט. אנחנו יכולים להדפיס כקובץ PDF או כתמונה, כקובץ PNG. אני ממליצה להשאיר על PDF. כאן אפשר לקבוע את הגודל של הריבועים שבהם אנחנו נכתוב בעזרת הטוש. את האותיות, את המספרים והסמלים שלנו. אני לא שיניתי את זה.
וכאן יש אופציה להוסיף קווים, קווי עזר שיעזרו לנו לכתוב את הכל. יש כאן גם אופציה להוסיף את הסימן, את האות או את המספר בתור רקע. אני לא שיניתי כאן כלום ופשוט עושים כאן דאונלוד. בשלב הזה אנחנו לוחצים על קובץ ה-PDF, אם בחרנו PDF או אם בחרתם תמונה. אוקיי? פשוט לוחצים כאן כדי לפתוח ולהוריד ולהדפיס את התבנית. אז זה הדף שלנו, וקודם כל אנחנו נשמור אותו. אנחנו לוחצים כאן ושומרים, עושים הורדה למחשב. אני שומרת כרגע במסמכים, תשמרו איפה שבא לכם. אם אין לכם את החלונית הזאת, זה ישמר לכם אוטומטית בתיקיית הורדות, בתיקיית דאונלודס. אז כרגע אני עושה כאן Save. אז הנה הקובץ כאן למטה, ואנחנו יכולים לפתוח אותו. ועכשיו נדפיס אותו. נלחץ כאן על הדפסה. ואז אנחנו ניקח את הדף מהמדפסת ונמלא אותו. וניקח את הטוש שלנו. אני מציעה גם לשים כמה דפים למטה, אבל דפים חלקים, לא דפי שורות או משבצות. שימו כמה דפים למטה כדי שהטוש לא ילכלך את השולחן או משהו. ואז אנחנו נתחיל למלא את הריבועים האלו, בהתאם לסימן, למספר או לאות. חשוב להקפיד כאן על שני דברים עיקריים. תשתדלו שהכתיבה שלכם תהיה אחידה, שלא תכתבו פתאום א' קטנה וד' גדולה. שזה יהיה פחות או יותר אחיד מבחינת הסימנים, המספרים והאותיות. ותנסו לכתוב במרכז, אוקיי? במרכז הרובריקה. אם טעיתם או התבלבלתם או לא יצא לכם כמו שצריך, פשוט תדפיסו את זה עוד פעם, תדפיסו את התבנית עוד פעם ותמלאו את הכל פעם נוספת. וגם אם זה לא נראה כל כך טוב, אפשר לתקן את זה גם במחשב עצמו. אתם יכולים גם להדפיס לעצמכם מראש כמה עותקים, ואז יהיה לכם ככה בהישג יד. זה מה שאני עשיתי, זאת הדוגמה שלי, שזה פחות או יותר בצורה אחידה וזה במרכז, אוקיי? כל דבר שכתבתי הוא יחסית ממורכז בתוך הרובריקה. אחרי שיש לנו את הדף, אנחנו צריכים לסרוק אותו. ואם אין לכם סורק, אז פשוט תצלמו את זה עם המצלמה של הטלפון. חשוב להקפיד לסרוק גם את הריבועים שמופיעים כאן. לא רק את הטבלה עצמה, אלא גם את כל הריבועים שמופיעים, ממש כמו שאני סרקתי. אם צילמתם בטלפון, אז תשלחו לעצמכם במייל ותשמרו במחשב את הסריקה. שזה יהיה לכם ככה כמו שאני עשיתי. זה הדף הסרוק. השלב הבא שלנו הוא בעצם להעלות לכאן, לאתר הזה, את מה שסרקנו, את הדף שמילינו עם הטוש בכתב היד שלנו. אז כדי לעשות את זה, אנחנו לוחצים כאן על My Fonts. כאן אצלי יש את כל הסימנים והכל, כי אני כבר ביצעתי את זה. אבל אצלכם זה יהיה ריק. אז מה שאתם צריכים לעשות, זה ללחוץ כאן על Upload Template. וללחוץ כאן על בחירת קובץ, ולהעלות את הקובץ שסרקתם, או שצילמתם. אחרי שבחרתם אותו, תלחצו כאן על Upload Template. ואז היא הופיעה לכם כמו אצלי. בשלב הזה אנחנו יכולים קצת לערוך את זה ולסדר את זה ולשנות. אני רוצה להראות לכם דוגמה. אם תסתכלו למשל על הסימן של השטרודל, תראו איך ציירתי אותו. או את האות למד. ככה זה היה במקור. אבל אם תסתכלו כאן, השטרודל נראה הרבה יותר טוב. וגם הלמד שונה. כי בעצם ערכתי אותם. אז גם אם זה לא יצא לכם ב-100% כמו שרציתם, אפשר לשנות. בואו ניקח למשל את האות ח'. לוחצים, וכאן יש לנו Edit, עריכה. וזה פותח לנו כאן חלון שמאפשר לנו למחוק. אוקיי? למשל, אם זה יצא לנו עבה מדי. או אנחנו רוצים לשנות משהו, להוסיף.
אז יש לנו כאן קודם כל את פח האשפה, שהוא המחק שלנו. אז אם אנחנו רוצים למחוק, אנחנו פשוט לוחצים עליו. ואנחנו יכולים למחוק. שימו לב. אני מוחקת. אני פשוט מזיזה את העכבר. ואז החטא יצא לי יותר קצרה. כאן אנחנו יכולים לשנות את הזום ולהגדיל ולראות את זה יותר בגדול, ואז יהיה לנו יותר קל לתקן. וכאן יש כל מיני מברשות שונות, כל מיני צורות של מברשות שאפשר בעזרתן גם לשפר. אבל לפני שאנחנו לוחצים עליהן, אנחנו צריכים לבטל את השימוש במחק. אז אנחנו לוחצים עליו עוד פעם, שהוא יהיה אפור. ברגע שפח האשפה אפור, המחק לא פעיל. ואם הכל תקין והכל נראה לכם טוב ואתם מרוצים מהשינויים שעשיתם, אז חשוב מאוד לעשות כאן save and close, שזה יישמר ויתעדכן. כרגע אני עושה ביטול. אפשרות נוספת זה לעשות עותק. אם אני לחץ כאן על הקופי, אז יהיה עותק של האות חטא. אפשרות נוספת זה להתאים אישית את הגודל וליישר את זה. כרגע אנחנו בדוגמה של האות חטא, וזה מראה לנו איפה האות מופיעה. האם היא למעלה מדי, האם היא למטה, האם היא באמצע. בדוגמה שלי הכל מבחינתי תקין, כי האות פחות או יותר באמצע בין שני הקווים האלו. ולי זה מתאים. אבל אם אני רוצה למשל להעלות אותה למעלה, אז אני יכולה ללחוץ כאן או על החץ הזה. וכאן יש לי את ההפך, להוריד אותה למטה. שימו לב שהאות עולה למעלה, ואני יכולה להוריד אותה. ואם האות נראית לי גדולה מדי או קטנה מדי, אני יכולה להקטין אותה בעזרת המינוס, או להגדיל אותה. שימו לב שיש לנו כאן בצדדים שני חיצים, ואנחנו יכולים פשוט לעבור הלאה, ולראות סמלים נוספים ואותיות ודברים נוספים ליד האות שאנחנו עובדים עליה. וזה יכול לתת לנו מושג איך זה ייראה. וכאן יש לנו שפל, בעצם לערבב הכל. אז ברגע שלחצתי על זה, זה ירבב את הכל, את האותיות והמספרים והסימנים. ועכשיו אני יכולה לראות למשל את האות חטא ליד האות נון וליד הצדיק הסופית. אני יכולה להתאים אותה אישית ביחס לאותיות האלו. אז אחרי שעושים התאמה אישית של אישור וגודל, נעשה סייב. לשמור את כל ההגדרות, את כל ההגדרות ואת כל ההתאמות שעשינו. יש כאן עוד אפשרות שנקראת Default Character. האמת שאני עוד לא הבנתי כל כך למה זה משמש. כדי לחזור לכל האותיות, אנחנו יכולים לעשות כאן Back to My Font, או כאן למעלה. או פשוט לבחור תו אחר, למשל, אם אני רוצה לעבוד על הספרה 5. אז אני לוחצת כאן, ואז יש לי בדיוק את אותן פעולות על הספרה 5. עוד משהו מאוד חשוב לגבי העריכה. אצלי היו המון סימנים פה, למעלה ובצדדים, והייתי צריכה להשתמש במחק, בסמל הזה של פח האשפה, כדי באמת למחוק אותם. שהכל יהיה נקי וישאר לי רק מה שאני רוצה, רק התו עצמו. אז חשוב מאוד לבדוק שאין לכם כל מיני סימנים או לכלוכים או דברים כאלה, ובמידה ויש, אז להגיע לכאן ופשוט למחוק. פשוט לעבור על זה עם העכבר ולנקות הכל. השלב הבא שלנו זה לעבור כאן ל-Edit Font Details. פה אנחנו יכולים לתת שם לפונט שלנו. יש לנו כאן את המרווח בין האותיות עצמן. כברירת מחדל זה 100%, בזה אני לא נגעתי. אפשרות שנייה זה הגודל של הפונט. ברירת המחדל גם כאן הייתה 100, אבל אני הגדלתי את זה עד הסוף ל-275%, כי ראיתי שזה מה שהכי מתאים לי וזה מה שבסופו של דבר נותן לי את התוצאה שהכי מתאימה לי. תשחקו עם זה ותראו
כמה אתם מעדיפים. אני ניסיתי בהתחלה 100 וזה היה מאוד מאוד קטן. אז בגלל זה הגדלתי את זה עד הסוף והתוצאה התאימה לי. ואפשרות האחרונה זה המרווחים בין המילים. אז אני עשיתי כאן, כמו שאתם רואים, פחות או יותר חצי. אני חושבת שהייתי יכולה לעשות את זה עוד טיפה ימינה, כדי לתת לזה עוד קצת יותר רווח, וכמובן לעשות סייב. כאן למעלה יש לנו שלוש נקודות. יש לכם אופציה למחוק את הפונט, אם אתם בכלל לא מרוצים או רוצים פשוט למחוק את הכל ולהתחיל מההתחלה. וכאן יש לנו אפשרות להתאים את הבייסליין, את הקו. וזה בעצם מחזיר אותנו לאיפה שהיינו קודם. כל מה שהסברתי קודם. אז בואו נגיד שזה מתאים לנו, ואנחנו מאוד מרוצים מהתוצאה. אז אנחנו עוברים לכאן, לבילד פונט, לבנות את הפונט שלנו. ניתן לו שם באנגלית, אני אקרא לזה עילה 2, ואנחנו לוחצים כאן על בילד. והנה הפונט שלנו. כאן יש לנו תצוגה מקדימה של הפונט שלנו. אנחנו יכולים לשתף את זה, וכאן יש לנו את הקובץ של הפונט, יש לנו בעצם שני קבצים. אני הורדתי את הפונט הזה עם הסיומת TTF. אז פשוט לוחצים ושומרים את הפונט במחשב. שוב, אם אין לכם את החלונית של השמירה, זה יישמר לכם אוטומטית בהורדות. אוקיי? כרגע אני לוחצת כאן על הקובץ עצמו. אני עושה עליו קליק ימני והצגה בתיקייה. והנה הפונט. עילה 2. אנחנו נלחץ על הפונט שלנו, קליק שמאלי כפול, כמו שאנחנו מתקינים כל פונט, שימו לב, יש לנו כאן את כל האותיות, כל המספרים, זה ממש מראה לנו איך זה ייראה בגדלים שונים. וכדי להתקין את הפונט, כדי שהוא יהיה לנו במחשב שלנו ונוכל להשתמש בו, בוורד, באקסל, איפה שנרצה, נלחץ כאן על כפתור התקין. אני כבר התקנתי את הפונט שלי, מה שהראיתי לכם זאת רק דוגמה, כי הפונט שלי כבר מותקן, אוקיי? וקראתי לו כאן עילה פונט ניו. אני יכולה לעשות למשל גם סולמית, או סימן שאלה, שתראו איך זה נראה, וזה יעבוד לכם בוורד, באקסל, בכל תוכנות האופיס. ממה שבדקתי זה עובד גם בליברה אופיס. בגוגל דוקס אני חושבת שזה לא יעבוד, כי שם זה פונטים של גוגל. ואם יש לכם למשל קנווה בתשלום, במנוי, אתם יכולים להעלות את הפונט לקנווה, את הפונט שלכם, ולהשתמש בו. אני מאוד מקווה שנהניתם, אתם מוזמנים לעשות לייק, תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.